מנצחת 9, מוכבל עובר ציון. כעת ב-9, מעיין נחוני עוזר, אורמוד, מתכוננים מדור בנייש, מקס קרסנר. במזון שם שולים כעת אורמוד, אינם פותח. ובזמן ארבע ההורים כאלה, דניאל וינטר, פינשאפ אבי. למזן שמונה ההורים כאלה, אורי ברמן, אופק צימני. יאללה יואן! הוא עזר לי בלו! מרצת הדרבה, מיקה, 6, חנוך, 8, ירדן. כעת ב-9, מים והחום, לילאות, זרעורות, נעלו. כעת ב-8, עומד ברדן, אופק צמר. מרצת 1, מיכאל לוי, כעת, דניאל.